פרק כ"ב. אז יקרא יהושע לראובני ולגדי ולחצי מטה מנשה, ויאמר עליהם: אתם שמרתם את כל אשר ציווה אתכם משה עבד אדוני, ותשמעו בקולי לכל אשר ציוויתי אתכם. לא עזבתם את אחיכם זה ימים רבים עד היום הזה, ושמרתם את משמרת מצוות אדוני אלוהיכם. ועתה הניח אדוני אלוהיכם לאחיכם כאשר דיבר להם, ועתה פנו ולכו לכם לאוהליכם אל ארץ אחוזתכם אשר נתן לכם משה עבד אדוני בעבר הירדן. רק שמרו מאוד לעשות את המצווה ואת התורה אשר ציווה אתכם משה עבד אדוני, לאהבה את אדוני אלוהיכם וללכת בכל דרכיו ולשמור מצוותיו ולדבקה בו ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם. ויברכם יהושע וישלחם, וילכו אל אוהליהם. ולחצי שבט המנשה נתן משה בבשן, ולחציו נתן יהושע עם אחיהם מעבר הירדן ימה, וגם כי שלחם יהושע אל אוהליהם ויברכם. ויאמר עליהם לאמור: בנכסים רבים שובו אל אוהליכם, ובמקנה רב מאוד, בכסף ובזהב, ובנחושת ובברזל, ובסלמות הרבה מאוד, חילקו שלל אויביכם עם אחיכם. וישובו וילכו בני ראובן ובני גד וחצי שבט המנשה מאת בני ישראל משילו אשר בארץ כנען, ללכת אל ארץ הגלעד, אל ארץ אחוזתם אשר נוחזו בה על פי אדוני ביד משה. ויבואו אל גלילות הירדן אשר בארץ כנען, ויבנו בני ראובן ובני גד וחצי שבט המנשה שם מזבח על הירדן, מזבח גדול למראה. וישמעו בני ישראל לאמור: הנה בנו בני ראובן ובני גד וחצי שבט המנשה את המזבח אל מול ארץ כנען, אל גלילות הירדן, אל עבר בני ישראל. וישמעו בני ישראל, ויקהלו כל עדת בני ישראל שילה לעלות עליהם לצבא. וישלחו בני ישראל אל בני ראובן ואל בני גד ואל חצי שבט מנשה אל ארץ הגלעד את פנחס בן אלעזר הכהן, ועשרה נשיאים עמו, נשיא אחד לבית אב לכל מטות ישראל, ואיש ראש בית אבותם המה לאלפי ישראל. ויבואו אל בני ראובן ואל בני גד ואל חצי שבט מנשה אל ארץ הגלעד, וידברו איתם לאמור: כה אמרו כל עדת אדוני, מה המעל הזה אשר מעלתם באלוהי ישראל לשוב היום מאחרי אדוני בבנותכם לכם מזבח למרודכם היום באדוני? המעט לנו את עוון פעור אשר לא התטהרנו ממנו עד היום הזה, ויהי הנגף בעדת אדוני. ואתם תשובו היום מאחרי אדוני, והיה אתם תמרדו היום באדוני, ומחר אל כל עדת ישראל יקצוף. ואך אם טמאה ארץ אחוזתכם, עברו לכם אל ארץ אחוזת אדוני, אשר שכן שם משכן אדוני, והאחזו בתוכנו, ובאדוני אל תמרודו, ואותנו אל תמרודו,
בבנותכם לכם מזבח, מבלעדי מזבח אדוני אלוהינו. הלא עכן בן זרח, מעל מעל בחרם, ועל כל עדת ישראל היה כסף, והוא איש אחד לא גבע בעוונו. ויענו בני ראובן ובני גד וחצי שבט המנשה, וידברו את ראשי אלפי ישראל. אל אלוהים אדוני, אל אלוהים אדוני הוא יודע, וישראל הוא ידע, אם במרד ואם במעל באדוני, אל תושיענו היום הזה, לבנות לנו מזבח, לשוב מאחרי אדוני, ואם להעלות עליו עולה ומנחה, ואם לעשות עליו זבחי שלמים, אדוני הוא יבקש. ואם לא מדאגה מדבר, עשינו את זאת לאמור, מחר יאמרו בניכם לבנינו לאמור, מה לכם ולאדוני אלוהי ישראל? וגבול נתן אדוני בינינו וביניכם, בני ראובן ובני גד את הירדן, אין לכם חלק באדוני, והשביתו בניכם את בנינו לבלתי ירו את אדוני. ונאמר, נעשנה לנו לבנות את המזבח לא לעולה ולא לזבח, כי עד הוא בינינו וביניכם ובין דורותינו אחרינו לעבוד את עבודת אדוני לפניו בעולותינו ובזבחינו ובשלמנו, ולא יאמרו ביניכם מחר לבנינו אין לכם חלק באדוני. ונאמר, והיה כי יאמרו אלינו ואל דורותינו מחר, ואמרנו, ראו את תבנית מזבח אדוני אשר עשו אבותינו, לא לעולה ולא לזבח, כי עד הוא בינינו וביניכם. חלילה לנו ממנו למרוד באדוני, ולשוב היום מאחרי אדוני לבנות מזבח לעולה, למנחה ולזבח, מלבד מזבח אדוני אלוהינו אשר לפני משכנו. וישמע פנחס הכהן ונשיאי העדה וראשי אלפי ישראל אשר איתו את הדברים אשר דיברו בני ראובן ובני גד ובני מנשה, ויטב בעיניהם. ויאמר פנחס בן אלעזר הכהן אל בני ראובן ואל בני גד ואל בני מנשה, היום ידענו כי בתוכנו אדוני, אשר לא מעלתם באדוני המעל הזה, אז הצלתם את בני ישראל מיד אדוני. וישוב פנחס בן אלעזר הכהן והנשיאים מאת בני ראובן ומאת בני גד מארץ הגלעד אל ארץ כנען אל בני ישראל, וישיבו אותם דבר. ויטב הדבר בעיני בני ישראל, ויברכו אלוהים בני ישראל, ולא אמרו לעלות עליהם לצבא לשחט את הארץ אשר בני ראובן ובני גד יושבים בה. ויקראו בני ראובן ובני גד למזבח, כי עד הוא בנותינו, כי אדוני האלוהים.